לדוד מזמור, חסד ומשפט אשירה, לך אדוני אזמרה. אשכילה בדרך תמים, מתי תבוא אליי, אתהלך בתום לבבי, בקרב ביתי. לא אשית לנגד עיניי, דבר בליעל, עשו סיתים שנאתי, לא ידבק בי, לבב עיקש יסור ממני, רע לא אדע. מלושני וסתר רעהו, אותו עצמית, גבה עיניי מורחב לבב, אותו לא אוכל. עיניי בנאמני ארץ, לשבת עמדי, הולך בדרך תמים, הוא ישרתני. לא ישב בקרב ביתי, עושה רמיה, דובר שקרים, לא ייכון לנגד עיניי. לבקרים עצמית כל רשעי ארץ, לאחרית מעיר אדוני, כל פועלי אבן. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, עבדו את אדוני בשמחה, באו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוהים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו בצאן מרעיתו, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. אדוני מלאך גאות לבש, לבש אדוני עוז יתזר, אף תיכון תבל בל תימות, נכון כסאך מאז מעולם אתה. נשאו נערות אדוני, נשאו נערות עולם, יישאו נערות דוחיים, מקולות מים רבים, אדירים משבר הים, אדיר במרום אדוני. עדותיך נאמנו מאוד, לביתך נא בקודש, אדוני לאורך ימים. לכו נרננה לאדוני, נריע לצור ישענו, נקדם אבנה בתודה, בזמירות נריע לו. כי אל גדול אדוני, ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי ארץ, ותועבות הרים לו, אשר לא הים והוא עשהו, ויבשת ידיו יצרו. בואו נשתחווה ונכרע, נברכה לפני אדוני עושנו, כי הוא אלוהינו, ואנחנו עם מרעיתו וצאן ידו. היום אם בקולו תשמעו, אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום מסע במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, וחנוני גמרה ופעולי. 40 שנה אקוד בדור, ואומר עם טועה לבבם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך העליון, להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. כי שימחתני אדוני לפעולך,
במעשה ידיך רנן, בגדל ומעשיך אדוני, מאוד עמק ומחשבותיך. איש בער לא ידע וכסיל לא יבין את זאת. בפרוח רשעים כמו עשב ויציצו כל פועלי אבן, להישמדם עד עד. ואתה מרום לעולם אדוני, כי הנה אויביך אדוני, כי הנה אויביך יאבדו, יתפרדו כל פועלי אבן. ותערם כרעם קרנים, בלותי בשמן רענן, ותבט עיני בשורי, בקמים עלי מרעים תשמענה אוזני. צדיק אתה מרפח, כרז בלבנון נשגב, שתולים בבית אדוני בחצות, אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה, ושנים ורעננים יהיו, להגיד כי ישב אדוני צורי ולא עוולתה בו.